אלה תולדות נוח. נוח יש צדיק, תמים היה בדורותיו את האלוהים, התהלך נוח. אמרו רבותינו שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנוח ואומר לו, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלאה הארץ חמס מפניהם ועניינים משחיתם את הארץ. אמרו רבותינו, לא נחתם גזר דינם של דור המבול אלא לגזל. אמנם השחית כל בשר את דרכו על הארץ, רש"י גם מביא, יש הגמרא בסנהדרין, שעשו דברים רעים מאוד בכל פגמי הקדושה, מין בשאינו מינו, אפילו חיות, אפילו בהמות, בר מינן. אבל מה היה החתימה של הגזר דין? אומרים רבותינו, אמן, גזל. זה היה אותו דבר. לכן כתוב ברבותינו, תפילתו של נוח עכורה הייתה. תפילתו של איוב מזוקקת הייתה. הלשון הזה ברבותינו קצת תמוה, צריך הבנה. אנחנו נשתדל בעזרת השם להבין. למה? מצד אחד, כל אדם יודע מה המעלה. תהי יוקבה. תהי, תודה. תהי. כן. אחד, תודה. כן, תודה. כל אחד יודע מה המעלה של התפילה. זה מטה עוז ביד האדם, כלשון החזון איש. דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם כגון תפילה. כולם מכירים את הגמרא הזו בברכות. כולנו משתדלים לקיים דברי רבותינו, להתפלל שחרית, מנחה ערבית. כשאדם מתפלל, משתדל, שבאמת עיניו למטה, אך ליבו למעלה. ומרן השולחן ערוך יעריך לספר לנו שאדם צריך להשתדל כמו הקדמונים שמגיעים קרוב להתפשטות הגשמיות. איזה מדרגות הם היו מגיעים בתפילה? זה הרגע של הדבקות. וכשיצא נוח מן התיבה ואמר ריבון עלמא, היה לך לרחם על בניך. ראה את העולם חרב, העולם שמם, זה לא אותו עולם שאנחנו רואים היום, העולם שהיה קודם המבול, היה הרבה יותר יפה. אז הוא אומר לו, רעיה שתיה, אתה רועי שותה, למה? היית מתפלל לפני כן. משמע שאפילו שתפילתו של נוח נקראת עכורה ביחס לתפילת איוב, ותכף נבין למה, עדיין אם היה מתפלל זה היה עוזר. צריך להבין איזה סוג תפילה עוזרת ואיזה סוג תפילה נדחית בהקשר הזה של פרשת נוח. כדי להבין את זה בעזרת השם יתברך, אנחנו נספר סיפור גמרא מסכת ביצה, יעבדו חמים. הגמרא בביצה מפורסמת, דף למתחה עמוד א', מספרת לנו סיפור. כשעלה רבי אבא דמין עכו, רבי אבא מהעיר עכו, עלה לארץ ישראל. הוא התפלל לקדוש ברוך הוא תפילה מיוחדת. מה הייתה התפילה שלו? הוא אמר, ריבונו של עולם, כשאני מגיע לארץ ישראל, אני מבקש שחידושי התורה שלי יתקבלו בבית המדרש, ושהחכמים לא יגחכו עליהם, לא יצחקו עליהם. זו הייתה התפילה שלו. למה? ידוע שאווירה דארץ ישראל מחכים, ואין תלמוד כתלמוד ארץ ישראל. אז אדם מגיע עכשיו מבבל, רבי זירא התענה כדי שישכח את תלמוד בבלי, וילמד בלב נקי עכשיו תורה חדשה. כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. אז הוא רוצה עכשיו שיהיה לי אפשרות, גם כשאני אומר חידושים, אמנם אני מבבל ואני עולה לארץ ישראל, ובערכין כנראה שהתורה לא משתווה. אז הוא חשש שאני אבוא לבית המדרש, אני אומר חידוש. ישועה והצלחה. חגו לי בן ויקטוריה, שמתן לו כל מילה דמיטב. אז הוא אמר, מה כבר הערך של החידושים שלי? לכן זו הייתה התפילה. התפלל להשם יתברך. כל העלייה שלו לארץ ישראל, זה מה שהוא מבקש. מספרת לנו הגמרא בצלם מתחת, שהוא הגיע לארץ ישראל, נכנס לבית המדרש. ישבו שם רבי יוחנן, רבי חנינא בר פפי ורבי זירא, ואמרי לה, רבי אבאו, רבי שמעון מפזיר, רבי יצחק נפחה, היו דנים באיסור תחומין. דנים. טוב. הוא חדש, הוא עולה חדש.
אמר את דעתו, כל אחד יבאה בית המדרש אמר את דעתו, גם הוא אמר את דעתו. ברגע שהוא אמר את דעתו, שמעו אותה, עלתה בצחוק על פניהם של החכמים. הוא ראה שהם צוחקים עליו, הוא התפלל הפוך, שלא יצחקו על החידושים שלו. אז הוא פנה אליהם, ואמר להם, גולתי חושק לי. מה, אני לקחתי לכם את המלבוש, למה אתם צוחקים עליי? שמעו אותו, צחקו עוד פעם. באמת הגמרא הזאת תמוהה. למה לא התקבלה תפילתו? רבי אבא מתפלל, מה הייתה התפילה שלו? מה ריבונו של העולם, אני מבקש דבר אחד, שיתקבלו הדברי תורה שלי בבית המדרש. ועוד דבר, שלא יצחקו. בפועל מה קרה? הפוך. מה קרה לתפילה שלו? אז לו יצויר חלילה ש... הוא לא היה שומר את פיו, או מחניף לרשעים. טוב, זה כבר ידענו. גמרא בסוטה מ' א' אומרת, אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו חנופה, מביא אף לעולם וכו', ולא עודה לשן תפילתו נשמעת. טוב, רבי אבא לא חשוד בזה. אז זה לא זה. אולי מחמת שהיה חלילה מנבל את פיו, גם זה לא יעלה על הדעת. על השיח כך כותב, פירושו על שמות. המנבל פיו בחלאת תומעת נבלות הפה, שקץ ישקץ פיו ולשונו, ותעב יתעבם, כי עשאם בסיס לדבר האסור. והכרחה יוכל לדבר לפני מלך מלכי המלכים, בפה דובר נבלה ולא יקצוף על קולו, למור מי זה נבזה ערה וליבו לעמוד לפניי, לבקש רצון על עוונותיו בניבו נבזה, בכלי מכוער מוקצה מחמת מאוס, חלאת תומעתו נבלתו כדבר אחת הנבלות. כך בלשונו המליצית כותב השייח, אדם שיש בו נבלות הפה יכול להתפלל, אבל הקדוש ברוך הוא לא שומע, והוא אומר, למה לא מקלים את התפילה שלי? אז זה כבר שני דברים שדוחים את התפילה, אבל בשניהם ודאי שרבי עבדיה מן עכו לא היה נכשל בהם. לא החניף לרשעים ולא פה דובר נבלה. יתרה מכך, רבי עבדיה מן אבו בן עכו היה לו סגולה גדולה שתפילתו הייתה צריכה להתקבל בכל מקרה. למה? הגמרא אומרת בסוטה, מי שיש בו ענווה אין תפילתו נמאסת. אמר רבי ישועה בן לוי, בואו ראה כמה גדולים נמוכי הרוח לפני הקדוש ברוך הוא. שבשעה שבית המקדש קיים, אדם מקריב עולה, שכר עולה בידו. מנחה, שכר מנחה בידו. אבל מי שדעתו שפעלה מעלה עליו הכתוב, כאילו הקריב כל הקורבנות כולם, שנאמר, זבחי אלוהים, רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. אז הגמרא אומרת, ולא עודה לה שאין תפילתו נמאסת. אז מכאן כתבו מפרשי השס, למדנו שהענווה סגולה גדולה לקבלת התפילה. יש אדם מתפלל על דבר הרבה הרבה שנים לא הולך. תחפש אדם ענב. יבוא אליו, תתפלל עליי, תעשה טובה. תפילה אחת ופוגע בול. לא צריך יותר. כך גם כתב במנחת סוטה, מלשון הכתוב זבחי אלוהים רוח נשברה, משמע שאפילו אם זה זבח שראוי לבז אותו, אפילו אם זבחו זה הכוונה תפילתו, כגון שיש בו לשון הרע, ולא היה ראוי לקבל את התפילה הזאת בפה כזה כמו שראינו בשם האלשך, אפילו אחי, כותב המנחת סוטה אם הוא ענוותן, אין תפילתו נבזית. אפילו אם זה לא טוב? אפילו. הוא אומר יותר מזה. הוא אומר, אפילו שרבותינו אמרו שלעולם מתפלל אדם תפילה עם הציבור. למה? תפילת היחיד נבדקת. שבע בדיקות, שבע חקירות, בשמיים בודקים, כבודו, למה התפלל ביחיד? מה קרה? לא, הייתי עייף. לא אנוס. מה אלה אנוס, רחמנא פטרי. טוב.
אז לא יכל להשתדל להתפלל עם הציבור, טוב. אבל עייף, מה קרה? טוב, החלת לשון עוד חצי שעה, לקום במקום בחמש, תקום בשש. שש, תקום בשבע, שבע, שמונה, אולי אפילו גם בתשע יש מניינים היום, אני לא יודע. אבל יש מניין? וואי, וואי. יש אותו, יש טבח, שרם ישראל. את כל האנוסים הם רוצים להכניס. אני פעם פגשתי יהודי חבדניק, צדיק, באמת הוא צדיק, עושה הרבה נפשות. פגשתי אותו, אומר לי, לאן אתה הולך? אמרתי לו, בעוונות הרבים, לא הספקתי, סיימתי את השיעור, הלכתי למקווה עכשיו. הוא אומר לי, עוד פעם אתה הופך את הצינורות? אמרתי לו, מחילה, לא נגעתי במים, עוד לא נכנסתי. הוא אומר לי, לא, הצינורות העליונים. אמרתי לו, איזה צינורות? הוא אומר לי, קודם כל מקווה אחרי את התפילה. אמרתי לו, אמרתי, בעוונותי הרבים, לא קמתי מוקדם היום. תפילה, שיעור, אחרי זה. אמרתי לו, אבל גם ככה עכשיו אתה חושד בי שאני הולך לתפילה בשעה כזאת? אמר לי, מה, לא רוצה, הוא לא חושד. אני הולך עכשיו לתפילה. הנה עכשיו אני הולך למקווה, מסיים, 10:30 אני בנחת. הולך להתפלל. זה היה ככה, הוא עוד גער בי שאני לא בסדר. שומע? שומע תפילה, לא שומע תפילה. טוב, סבבה, אמרתי, טוב מאוד אתה אומר. שייך, עשה ברכה, אתה מצוין. אבל הוא הולך כמו הרב שלו. באמת אולי אנוס, אדם אנוס, אז הוא הולך שם להתפלל איתם, הם מזדקים אותם. אמרתי לו, פעם למה כזה מאוחר אתה מתפלל? הוא אומר לי, אני לא יכול שהשכינה תעזוב את גבעת זאב. אני חייב לחבר את שחרית איך שאתם מתחילים אליך. טוב. שערי תירוצים לא ננעלו, בסדר גמור. שרם ישראל. כולם אהובים, כולם בירורים, כולם גיבורים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני ראיתי הרבה פעמים אנשים, הם לא כל כך זהירים בפה. אתה רואה אותו שהוא בתחילת דרכו בתשובה למשל, מהפה שלו, והוא מתנצל, הוא יכול עכשיו בשיעור, פתאום הוא זרק איזה מילה, והוא נהיה אדום, הוא אומר, אני מתנצל, זה עוד בורח לי. אבל באמת אתה רואה אותו שהוא ענוותן, יכולים לפגוע בו ברבים, הוא מילה לא מדבר. יש דבר כזה, לאט לאט הוא בתהליך ניקוי. אנחנו, כן, דוגמה. או למשל, אדם גדל במקומות כאלה, אפילו שהוא עם כיפה על הראש, כיפה לא מעידה על כלום. לא כיפה, גם לא זקן, זה גודל לבד, הזקן. לא מעיד. אז צריך להיזהר, זה גודל לבד, ואנשים הולכים חס ושלום, שבי אחרי אנשים, אני אמרתי לרב, עולה צעיר בסוגריים להגיד את זה, כי כבודו אמר, אז אגב אני אגיד. לפעמים אתה שומע אנשים שמגיעים, הם כבר בייאוש, הם מגיעים אחרי שכל הקיצים קלו, אבל הוא פתאום אומר, טוב, זה המצב. הילד חולה, הילדה חולה, ההורים חולים, המצב סופני. טוב, למה אתה מגיע עכשיו ששמו אותם באוספיס? שמו אותם תחנה האחרונה, תבוא חודש לפני, הרי זה תהליך שהתחיל, לא ישר שתפקדת את הבן שלך שם. ואז הוא מתחיל לבכות, אומר לי למה, רב פלוני, הוא הבטיח לי שאין כלום, לא הקרנות, לא כלום, הוא חצי מיליון שקל נתן לו. אמר לו, אין לך מה לדאוג. הם סכנים, תמימים. יש דבר כזה בעולם? פעם ראינו שזה היה איזה דרך התורה, בבא סאלי לקח כסף 700,000. בלי כסף. נו, מור אבי, השם ישמרהו וחייהו, גם כשהיה אצל בבא סאלי ואמר לו, כבודו ייקח כסף, הוא צחק, אמר לו, אין לך כסף, תחזור לירושלים אם אתה רוצה. לשדוד את האנשים, לנצל את הצרה שלהם ברגעים הכי קשים, איך אפשר להיות כל כך מנוכרים לעם ישראל? תן לי 10,000, תן לי 50,000, תן לי 100,000, תן לי 300,000. מה זה הדבר הזה בכלל? פדיון נפש עולה 10 שקלים. זה פדיון נפש. 160 פירוטות כסף, 10 שקלים. אתה רוצה להחמיר? תחמיר. אין בעיה. 160 שקל, לכל הדעות כבר סיימת. אלפים של שקלים, מסכנים האנשים האלו. ואז אחרי זה קורה הגרוע מכל, הוא בא אליי, אומר לי, מה נעשה? הרב הוא אמר תיקון, אמר גלגול,
לא תיקון ולא גלגול, קשקוש, זה גזלן. ותכף נראה, אולי גם הוא קשור לשיעור, לא ידעתי, אבל זכות כבודו, נגיע לזה בלי נדר. אז אומר, המנחת סוטה, אומר, אף על פי שלעולם מתפלל עדיין הציבור, למה כי תפילת רבים לא נמאסת? הן אל כביר ולא ימאס. נכון. יחיד התפלל, הקדוש ברוך הוא בודק אותו, מה פתאום העזת פניך להתפלל ביחיד, כנראה כבודו מרגיש בעצמו שיש לו משקל של ציבור. לא. אז התפילה שלו נבדקת, והרבה פעמים נדחית על הסף. אומר המנחת סוטה, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה, שהגמרא אומרת, בלשון יחיד היא אומרת, לומר שאם באמת הוא ענוותן והתפלל ביחיד, תפילתו לא נמאסת. זה חידוש גדול. אז רואים שהענב מרוויח בשני הכיוונים. כאן יש שאלה, באמת זו שאלה גדולה. יש לנו איזו הוכחה שרבי עבדי מן עכו היה ענוותן? יצחק, אם יש לך הוכחה לזה, אז אנחנו מסודרים. למה? כי אז התפילה שלו הייתה צריכה להתקבל. אבל התפילה שלו לא התקבלה, אז אולי תביא לי ראייה הפוכה, אולי חלילה לא היה ענב. וגם זה אנחנו לא יכולים למצוא. אז האמת היא שיש ראייה. יש ראייה יפה. הגמרא אומרת, סוטה מהם, אני אקריא לכם. רבי אבאו התבטא, אמר כך, מרי שווה אמנה, אין בתנענה. כלומר, בהתחלה מה הייתי אומר? אני ענב. כיוון דחזינה לילי רבי אבא דמין עכו. טוב, גנסתי את הדברים שלי, אמרתי, הוא ענב, למה? שהוא היה אומר איזה פירוש? היה אומר טעם. יש לו מתורגמן. המתורגמן שלו אומר טעם אחר מהראש שלו, הוא בכלל לא מוכיח אותו. הוא מפרסם את עצמו, הוא לא מפרסם אותך. ראיתי אותו, אמרתי, זה ענב. אם רבי אבד מן עכו ענב, וראינו שענוותן אין תפילתו נמאסת אפילו ביחיד, ואפילו אם יש בו לשון הרע, איך יכול להיות? הגמרא בביצה. רבי אבד מן עכו ביקש מהשם יתברך, אני עולה לארץ ישראל, שחידושי התורה שלי יתקבלו בבית המדרש, ושלא יצחקו עליהם. וקרה הפוך. הפוך קרה, כבודו אמר, הפוך. הביע דעה בענייני תחומין, מה קרה? צחקו עליו. אמר להם, מה, קראתי לכם את המלבוש? מה אמרו? צחקו עליו עוד פעם. למה? אז קודם כל, לפני שאנחנו מתרצים, נדע דבר אחד. הקדוש ברוך הוא מרוב שהוא יודע שהכוח שהוא נתן לתפילה היא עצומה. הכוח הזה עצום, אין כמו הדבר הזה שנקרא תפילה. אם הוא רואה שהאדם לא יתעורר, אז הוא מנסה לעורר אותו, לרמוז לו שאנשים אחרים ידברו לידו על דבר מסוים. אבל אם הוא רואה שזה לא עוזר, אז הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, תדע. תתבונן טוב טוב. תפילתו של נוח נקראת עכורה לדורות עולם, לא בגלל נוח, כי נוח היה צדיק תמים. אבל נחתם גזר דינם על הגזל. וכל אדם שיש בו גזל, אין תפילתו נשמעת. לשון הרע עוד שמענו. ביחיד עוד שמענו. אבל אם יש לאדם הזה גזל, תפילתו לא נשמעת. דרך רמז אמרו על הפסוק בנביא, גם כי תרבו תפילה, אינני שומע ידיכם, דמים עליו. אז האמת ששם דמים, מה הכוונה? רציחה, נכון? כך ראשי מביא במקום, כותב דמים, רציחה. אבל כסף גם נקרא דמים, שלמה צודק. לכן אמרו דרך רמז. מה דרך רמז? ידיכם דמים עליה, ולכן גם כי תרבו תפילה אינני שומע. למה אתה לא שומע? אומר, כי באמת חס ושלום יש שם גזל. לכן מי שיש בידו גזל, כך כתוב בשמות רבה. אמר רבי יהושע הכהן בן רבי נחמיה, מהי תפילה עכורה ותפילה נקייה? וכי יש תפילה עכורה? אלא כל מי שידיו מלוכלכות בגזל, הוא קורא להקדוש ברוך הוא ואינו עונה אותו. למה? שתפילתו בעבירה. זה בשמות רבה.
שנאמר, ויאמר השם לנוח קץ כל בשר. אבל איוב, שלא היה בעמלו גזל, הייתה תפילתו זקה. ועוד מבין את הפסוק בישעיה, וכל מי שמרחיק עצמו מן הגזל, תפילתו נשמעת, שנאמר, נקי חפיים ובר לבב. מה כתיב אחרי? יישא ברכה מאת השם וצדקה מאלוהי אישו, זה דור דורשיו. פעמים רבות אדם אומר חס ושלום, גזל, אני לא גוזל, אני שומר את עצמי, אבל צריך לבדוק. פעמים במסע ומתן אדם לא שם לב. פעמים אדם סיפר לי סיפור, היה בבית מלון, לא עליכם, אבל היה, מה נעשה, כל אחד המחלות שלו, אולי לא הוא השם, אולי אשתו, לא יודע, אבל היה כבר סיפור שהיה. היה בית מלון יוקרתי, יש מלונות שם באום רשרש, אירוץ ויטליס, מלכת שבא, המלך שלמה, מסכנים שעליהם נקראו מלונות, אבל ככה, טוב, לפחות הם יודעים ככה איזה שם של מלך בעם ישראל. אשריהם, יש בהם סוויטות נשיאותיות. הם שמים לאדם מקרר, מיני בר, בתוך החדר. יש שם שתייה, אבל זה שתייה בתשלום. כך הוא אמר לי. יש שם בקבוק קולה, חצי ליטר. הוצאת אותו, אתה משלם עליו 30 שקל. טוב, אבל חצי ליטר עולה 4 שקלים, 5 שקלים, לגזלנים 6. טוב, אבל זה עולה 30 שקל, אתה רוצה דבר סוויטה, אתה רוצה כל הכרה, בבקשה? תוציא, תשלם על זה 30 שקל. טוב, הוא אומר 2 בלילה, הוא התעורר, צמא מאוד, פותח את הזה, רואה, יודע את 30 שקל. אבל מה הוא יעשה? צמא. פתח את הקולה, מריח שהכל נהיה בדברו, שתה. חזר לישון. בבוקר, מסתכל, אומר, מה, 30 שקל? על איזה תאווה של שנייה? ירד להתפלל, לא התפלל במלון, הלך מקום אחר. ראה איזה קיוסק, קנה קולה בדיוק אותו דבר, חזר, שם את זה במקרר. עכשיו מה? חזרתי להם. יצחק אומר, אז מה, טוב מאוד, עשה, לא? עשה לי ככה עם הראש, אוי ואבוי. עכשיו מה הוא אומר? הייתה טענה בקרבו, הוא אומר, תשמע, זה הקולה הזה, הוא לא יודע כמה זמן פה, אולי שבוע, אולי שבועיים. אני קניתי להם עם תאריך תפוגה מאוחר יותר, הרוויחו עליי. ככה הוא אומר. טוב, לפני שהוא בא לעזוב את המלון, אז הוא שואל שאלה. הוא התקשר, אמר, זה גזל? גם ככה אני משלם פה עכשיו 5,000 שקל. עוד 30 שקל, לא יארגו אותי. צד שני, לא רוצה להיות פרייר, למה אני אשלם 30 שקל? קולה לקחתי, קולה החזרתי. למי? לא, אז הוא שואל, עכשיו הוא התקשר. אני אומר לו, תמתין, אני שם את זה על השטק, שואל את שלמה, נמצא לידי. שלמה, מה להגיד לו? גזל או לא? חם שמעון אמר גזל. גזל. למה גזל? אני לא... קולה לקחתי, קולה החזרתי. קולה לא עולה 30 שקל. יופי, אז למה הוא לוקח לי 30? שירות, שירות, שירות. אתה בדיוק נפלת בפח של השתיים בלילה. עכשיו שתיים בלילה, לך תתלבש, תרד, תיסע, תחפש מקום שפתוח, תקנה. פתאום בן אדם מורה היתר לעצמו. הדבר קורה בהרבה פעמים, בלי שאנשים שמים לב. הוא פתאום מנגב את הידיים באיזה מגבת, מניע חזרה על הכיסא, ואז להעיף אין כובע אחות. אומר לו מה? הוא אומר, אחרי שגמרתי לנגב, אמרתי, רגע, מגבת בבית כנסת? לא יכול להיות, המגבת צריכה להיות שם. אז כנראה זה שמישהו פרטי. בוקר טוב, לא, אולי לפני שאתה מנגב אתה צריך לשאול? כבודו אתה שלך, אומר, כן, הבאתי בכוונה מהבית. למה? יש לו כל מיני דברים מדבקים, לא עליכם. אז מה, עכשיו עבר עליי מדבק? אומר לו, עד שאתה חושש לגופני מדבק, תחשוש לגזל, מה אתה נוגע? זה שלי. אחרי שעושים דברים, בודקים. מדברים מהעבודה, שעות בטלפון עם הבית, עם הילדים,
הוא לא רוצה לעבוד. מי אמר שבעל הבית מסכים? גזל. ואחרי זה הוא אומר, למה אני מתפלל והקדוש ברוך הוא לא עונה? אומרים רבותינו, אדם שיש בידו עוון הגזל, אין תפילתו נשמע. תראו לשון של בעל יסוד ושורש העבודה. ככה הוא כותב בשער יוד, פרק ב'. נמצא בספרים שאין עוון בעולם שמעכב תפילתו של אדם לעלות למעלה בעולם העליון כמו עוון הגזל. הנה אדם מחפש, בונו של העולם, למה לא מתקבלת תפילתי? מה אני גרוע מעבודיי? מה אני גרוע מחבריי? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תפשפש טוב, תראה שיש לך גזל. פעמים בן אדם לא שם לב, פעמים הוא לא יודע את ההלכה, ופעמים הוא יודע רק מורה יותר לעצמו, בגלל שבממון אדם בעול על עצמו. אז אם אין לו אפשרות, הקדוש ברוך הוא ראה שהוא כבר זקן, והוא נמצא רגעים לפני פטירתו אולי, לא משנה אם זה חודש, שנה או שנתיים, ואין לו אפשרות, אז תתפלל להשם, הוא יעזור לך. כך היה מעשה בבית אבות ערוגות הבוסם. שמעתם על המקום הזה? זה סיפר הרב צוקר. הוא אומר, היה שם זקן אחד, כך מספר הרב אחד שהיה מגיע לשם, מחיה את ליבם של האנשים שמאופסלים שם, כל אחד, בעניינו, לזה אומר ברכה, לזה יושב מדבר איתו, זה הוא מספר, לאט לאט ככה, שמח אותם, משמח את ליבותם. זאת אומרת, יום אחד הוא עובר חדר חדר, הגיע לאחד החדרים, שומע כל בכי. טוב, לשמוע אדם מבוגר בוכה, אולי כואב לו משהו, הוא יקל את הסבל שלו. רץ מהר, הוא אומר, שלום עליכם, כבודו, למה בוכה? לא עונה לו. לא, למה בוכה? אני אקרא לאח, לאחות, יביאו לך, צריך תרופה, צריך אוכל, רעב, צמא. לא עונה לו. הוא לא, בבקשה ממך, אם זה לא דבר רפואי, משהו שיושב לך על הלב, אז דאגה בלבי שאמרו רבותינו, ישיחנה. כתוב ישחנה, אבל ישיחנה, תאמר לי, בוא נפרוק את הצער ביחד. טוב, הוא ניגף את הדמעות, אז מסתכל עליו, אמר לו, בכלל, אתה תוכל לעזור לי? אמר לו, השם יודע, השם יעזור, אולי אני אצליח, אולי לא. אבל מה אכפת לך שלפחות המסע הכבד הזה יתחלק לשניים, גם כבודו וגם אני חצי חצי. טוב, נתרצה לספר לו. אומר לו, הוא עלה לארץ לפני למעלה מ-50 שנה. שמו אותם באחד המקומות. הוא אומר, היה צריפונים כאלה, וכל אחד קיבל איזה חלקה מסביב לצריף, וגידרנו, היה גדר אבנים, ככה פשוטה. הוא אומר, אני מסתכל, משפחה ברוכת ילדים, הצריף שלידי, הסתכלתי יום ראשון, שני, שלישי, אני אומר לאשתי, איפה הילדים שלהם? הוא אומר, אתם זוג צעיר, רק התחתנו, עוד אין לו ילדים. עוד אין לו ילדים וקיבל חצר יותר גדולה משלנו, ואנחנו כל כך הרבה ילדים, צריף כזה קטן וגם חצר קטנה. אמר אותו, מה נעשה? זה מה שנתנו הרשויות, אל תדבר הרבה, לא קרה כלום. אמר לה, בסדר, לכי לישון. אומר, בלילה הקנאה התגברה עליו, יצא בשקט, את הגדר של האבנים הרחיק 10 סנטים, לא הרבה. כמה זה 10 סנטים? כלום. עומר בבוקר רצה לראות אם הוא שם לב, לא שם לב, לא שם לב. לילה אחרי, עוד 10 סנטים, מטשטש את החול, שלא יראו שהיה שם הגדר פעם. לא שם לב. אומר, ככה נמשך הדבר, למעלה משבועיים, 10 סנטים, 10 סנטים, עד שהיה 1.5 מטר לטובתו. עכשיו, פחות או יותר, החצרות שווים. נרגעתי, חייתי שם, עד שפתאום יום אחד הוא קם, הוא עזב. איפה השכן? עזב, עזב, עזב. אומר, אתמול שמעתי דברי תורה בין מנחה לערבית פה בבית אבות. והרב שהיה אמר, תראו רבותיי, אתם מבוגרים, אתם כבר פה, כי אתם מבינים שזהו, אתם רוצים לגמור את החיים כמו שצריך, לא להיות נטל על הילדים, בחשבון נפש. אז כדאי לעשות חשבון נפש, אולי יש גזל. אולי היה איזה השגת גבול, אולי עשיתם משהו, ציערתם איזה יהודי, אולי הוא לא יודע, והוא נתן כל כך הרבה אופציות, ואני, אופ, התחילו לרדת לי כל מיני זיכרונות. כל הלילה אני יושב מערער, פתאום
הגדר מטר וחצי, מה הייתה? שנים רבות חיית ככה? אני גזלתי אותו. איך אני יכול להחזיר? מי יודע מי הוא בכלל? איפה זה היה? אני לא זוכר בכלל את השם שלו. אז הוא אומר לו, אותו רב, מה יש לי לעשות? רק לבכות על המזל שלי. מי יודע מתי יגיע המלאך המלא עיניים ויקח אותו לפני הקדוש ברוך הוא. ומה אתה רוצה שנספר להשם? שבגלל קנאה מטר וחצי לקחתי שנים רבות? אומר אותו רב, לא ידעתי מה לענות לו. הוא צודק, מה אני אגיד לו? הרמתי עיניים לקדוש ברוך הוא, אבא תן לי איזה תשובה. אמרתי לו, שמע, בדרך כלל גזל מעכב את התפילה. אבל כשאין לך אופציה, אין הקדוש ברוך הוא בבטרוני עם בריאותיו. כבודו יתפלל מעומק ליבו, עם הדמעות האלה עכשיו, ריבונו של עולם תזמן לי אותו. אולי הילדים, אולי הנכדים, אני לא יודע מה. הקדוש ברוך הוא רואה תואר ליבו של אדם שעושה תשובה, הוא יחזור לו. אמר לו, אתה בטוח שיתקבל? אמר לו, אני בטוח שהתפילה תשמע. תתקבל, אני מקווה גם. תן לי את השם שלך, גם אני אתפלל. שם שלו, פלוני בן פלונית. טוב, אומר, יצאתי משם. אחרי שבועיים וחצי, אני נכנס לחדר של אותו אדם, אני רואה אותו שמח, טוב לב, אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, הבוקר הוא היה פה. אומר לו, מי? בדרך כלל שאומרים לי, הבוקר הוא היה, זה או רופא בישר בשורות לא טובות, או המלאך המלא עיניים. ואז זה המוות קליני והוא חזר. מי היה? הוא אומר, הזקן שגנבתי לו מטר וחצי שנים, זוכר? אמר לו, איך הגיע לפה? אמר לו, גם אני הייתי בהלם, הוא נכנס, חשבתי שמרוב שאני חושב עליו, אני מדמיין. הוא אומר לי, שלום, מדבר איתי, אני לא עונה לו. כשהבנתי שהוא פה, אמרתי לו, איך הגעת לפה? אז הוא אומר שלפני שבועיים, לפני המעמד, היה באיזה חתונה. אמרו לו שפלוני מחתן בן עוד שבועיים. אני אלך. הגעתי לחתונה שמה, מחפש שולחן של מבוגרים, שיבינו אותי. אני לא מבין את השיח של הצעירים. הם מדברים במילים שאני לא יודע. סבבה. מה זה סבבה? לא יודע. אז אני מחפש מישהו שיבין אותי. חיפשתי, חיפשתי, לא מצאתי. זה היה אירוע, כולם צעירים. ישבתי עם צעירים. ומישהו לידי כל רגע אומר, פלוני, תעביר בבקשה את הסלט. פלוני, אמר, זה השם משפחה מוכר לי. אמרתי לו, מה המקור שלכם? אמר לי, אמרתי לו, לא, אולי אבא, סבא. הסבא היה במושבה פלונית. באמת? אני הייתי גר שם. רגע, לסבתא שלך קוראים כך? כן, היה בנים כך וכך? כן, כן, הוא שתבח שהוא. מה עם סבא? בחיים? אומר לו, כן, הוא בבית אבות כאן, ממש ליד האולם. אתה בטוח? כן. אמר לו, תראה, גם ככה המוזיקה פה לא עושה לי טוב, והשיח לא מעניין אותי. בוא נלך לבקר, אמר, תראה, מאוחר, מחר בבוקר אני אקח אותך. בא לקח אותו, אומר, הגיע אליי, אני רואה אותו באלה, מה אתה עושה פה? סיפר לי את הסיפור. אם אני יכול לפגוש חבר מלפני 50 שנה, למה לא? הוא אומר, ישב לידי, אמרתי לו, תודה רבה שבאת, אני מתפלל כבר שבועיים לקדוש ברוך הוא לפגוש אותך. למה? סיפר לו כל הסיפור. אמר לו, יציר הקנאה אכל אותי, משפחה גדולה, לכם עוד לא היה ילדים. כל פעם גנבתי 10 סנטים, עד שמטר וחצי גנבתי ממך, שנים רבות חיית פחות מטר וחצי. אני מבקש מחילה, סליחה, חפרה, אתה רוצה נוציא ממה שהפקדתי פה, בבית אבות כסף, משכנתי את הבית, נוציא מזה כסף, ייתן לכבודו. אומר לו, מי צריך כסף? איזה תואר לב יש לך, שאתה ככה מתפלל להשם, איך השם גלגל שאני לא הולך יותר מדי לחתונות והגעתי. כשאין ברירה, אין ברירה. אז הקדוש ברוך הוא עוזר לאדם. אני יודע מה עשה. שיחקו הילדים שם, מה עשה רגע לפני 50 שנה. אבל זה יצר הרע. ויצר הרע אין סיבות. קודם כל תיקח, אחרי זה נראה מה נעשה עם הכסף. לפעמים אדם לא שם לב, הוא גונב, הוא לא שם לב. אבל מה? גזל מקשקש בראש. זה שהגמרא בסנהדרין קופחית. לא נחתם גזר דינם של דור המבול אלא על הגזל. אז כאן אנחנו צריכים להבין. רבי אבדי מן עכו היה ענוותן. ועם כל זה כשהוא התפלל להשם יתברך, אבא אני מבקש, אני מגיע לארץ ישראל, שיתקבלו החידושים מבית המדרש, ושלא יצחקו עליי. ולא יתקבלו. וכן צחקו עליו. למה?
זה מתורץ נפלא. ואיזה ספר פלאות עדותיך. הוא אומר, הגמרא מספרת בקידושין דף נ"ט עמוד א', שרב גידל התעניין באיזה קרקע. שאל על קרקע פלונית. בא רבי עבד מן עכו, כדמו, וקנה את הקרקע הזאת. הלך רב גידל, התלונן לפני רבי זירא, על רבי אבא. אמר, הוא בא וקנה את הקרקע. איך יכול להיות שהוא עשה את זה? הרי זה עני המהפך בחררה. אם יש עני המהפך בחררה, הוא בא אחר ונטלה ממנו, הוא נקרא רשע. טוב. רבי יצחק הפחה אומר לרבי זירא, תמתין לו עד שיעלה אצלנו לרגל. כשהוא יבוא, נעשה בירור, מה פתאום רבי אבא עשית דבר כזה? איך אתה עושה? הרי אתה יודע שרב גידל מתעניין בקרקע הזאת, באת וקנית אותה לפניו, אני המהפך בחררה. כשעלה רבי אבא לרגל, זימן אותו רבי יצחק נפחה, בוא לפה. אמר לו, כבודו, יש לי שאלה. בכבוד. אמר לו, אני המהפך בחררה, הוא בא אחר, הוא נטלה ממנו. מה היא? מה דינו? אמר לי, נקרא רשע. אמר לו, כבודו, יבדוק טוב, יכול להיות שאת השדה שכבודו קנה, אולי נקרא עני המאפר בחרה, רמז לו. אמר לו, למה מי רצה לקנות אותה? אמר לו, רב גידל, הוא עניין בשדה הזו. אמר לו, לא ידעתי. אם הייתי יודע, לא הייתי רוכש אותה. אמר לו, טוב. אז אני מציע, תמכור את השדה הזאת לרב גידל, ברוך הבא כבוד הרב. אמר לו, אני לא מוכר את השדה. אמר לו, למה? אמר לו, קרקע ראשונה שקנה האדם, לא סימן טוב למכור אותה. אז אני לא רוצה למכור. אבל, אם חפץ רב גדל, אתן לו את השדה הזו מתנה. מתנה, אני לא אקח אותה. למה? שונא מתנות, אז אני לא רוצה. אנחנו לא. אומרת הגמרא, אז נהיה ככה ביניים. הוא לא רוצה למכור, למה זה קרקע ראשונה שהוא קנה. והוא לא רוצה ליטול, שונא מתנות יחיה. אומרת הגמרא, כך עמדה הקרקע הזאת בשם אמונה, ונקראה בפי כל הרעד רבנן. מה זה הרעד רבנן? זה הקרקע של החכמים. זה החכמים הללו. אז כתבו רבותינו, יש בשו"ת מהר"ם אלשיך, במהריד וחטב סופר, שעני המאפר בחררה זה סניף של גזל. ומן השמיים תבעו לרבי עבד מן עכו. אתה יודע למה התפילה שלך לא התקבלה, שלא יצחקו על החידושים שלך? כי היה לך סניף כפי מדרגתך של גזל, וגזל גורם שתפילה לא תתקבל לפני הקדוש ברוך הוא. זה נקרא תפילה עכורה. לכן שהוא שאל אותם, אמר להם, תגידו, מה לקחתי לכם את המעילים? כלומר, יש בי איזה עוון גזל שבגלל זה תפילתי לא התקבלה? אפילו אדם במדרגתו, אפילו אדם עצום כזה, יודע דבר אחד, אם יש לאדם עוון גזל, לא משנה מה יתפלל לפני השם, וכמה ירבה בתפילה, לא יעזור כלום. תפילה הזו נקראת תפילה עכורה, זה שמות רבה שראינו. דורו של נוח, תפילתם עכורה לפני השם. נחתם גזר דינם על הגזל. לכן באו, והייתה בת שחוק על פניהם. אתה צודק, באמת זה לא גזל. כפי מדרגתך, אתה רצית להחמיר על עצמך, לא למכור. אבל, יש פה לקח ולימוד לדורות עולם. כשהם יבואו להתפלל לפני השם, והתפילה לא מתקבלת, תבדוק אם יש פה איזה עוון של גזל, בכל הסניפים, בכל העניינים, תבדוק מה קורה שם. ומי שלא יודע באמת, אז, ילך ישאל את החכמים, דבר זה שעשיתי, גזל או לא? דבר הזה מותר או אסור? יענו, שאדם יודע את הגדר ההלכתי, קל. אבל זה לפחות מסיר את התלונות מהקדוש ברוך הוא. למה לא שמע לי? מה הוא רוצה ממני? והקדוש ברוך הוא יעזרנו לעשות תשובה על הגזל, ותתקבלנה תפילותינו לפני השם לגאולה שלמה מהרה בימינו, אמן. מה לעשות, מה? אז הנה הרב יגיד לכם, אני...